יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, שלום, בוקר טוב לך, גברתי. בוקר טוב. מזכ"לית הסתדרות המורים, בואי, תני לי להבין, למה אתם לא מוכנים לפתוח את גני הילדים ב-18 בחודש? שבועות, חודשים מדברים על זה, שזה יהיה המועד, שזה מתקרב. אתם לא מוכנים, אתם אומרים לנו. אני חושבת שאת השאלה שלך, אתה צריך להפנות לגורמים הנכונים ולא אנחנו. את לא הגורם הנכון? מזכ"לית הסתדרות המורים, אתם המורים. עם כל הכבוד, לא אנחנו שקובעים מתי ייפתחו הגנים ואיך ייפתחו הגנים. מי שקובע יש את משרד הבריאות. משרד הבריאות הוא זה שאמון על בריאות אזרחי המדינה, ומן הסתם גם על בריאות של עובדי הוראה ושל הילדים כמובן, והוא צריך להחליט מתי לפתוח את הגנים. כן, אבל שואלים את עצמם הרבה מאוד הורים הבוקר, איך יכול להיות ששני ארגונים גדולים, גם הסתדרות המורים וגם ארגון המורים שאת לא אחראית עליהם, לא הכינו את המתווה מבחינתם להציג אותו בפני משרד הבריאות, בפני משרד החינוך. למה אתם רק עכשיו מתחילים לדבר על זה? הלוואי והיו נותנים לנו את האפשרות להכין את המתווה. אני רוצה להגיד לך, מה זאת אומרת? סתמו לכם את הפה? לא הקשיבו לכם? לא. א', לא הקשיבו. בסדר, בוא נתחיל. לא תמיד הקשיבו. כל מה שהצגתם למשרד החינוך לא הקשיבו. אני רוצה לומר לך, לא תמיד הקשיבו לנו, אוקיי? אם היו נותנים לנו, אני אומרת, המנהלים, לגננות ולמורים להכין את המתווה, תאמין לי שהמנהלים היו מכינים מתווה הטוב ביותר. איפה שלא דיברו איתנו, אז המתווים לא עובדים. אני אתן לך דוגמה את המתווה של החינוך המיוחד, שהם כתבו מתווה שאפילו לא מתווה בעת קורונה, אלא של שגרה, ושם יש בעיות קשות מאוד, וייתכן מאוד שאנחנו גם נלך שם, ייתכן מאוד גם ננקוט בצעדים ארגוניים ומשפטיים בנושא של החינוך. אנחנו כתבנו מכתב לראש הממשלה, שהוא יושב ראש ועדת הקבינט, לשר הבריאות ולחברי הקבינט, ואמרנו להם, תקשיבו, קודם כל, כדי לפתוח, אז קודם כל צריכים צוותי הוראה קבועים. יש צוותים שמסתובבים, פוגשים בשבוע בין 250, אני מדברת לא רק על הגנים, גם על כיתות א', ב', ג' וד', בין 250 ל-300 ילדים. חברים, איך אתם רוצים למנוע את ההדבקה אם הצוותים האלה ימשיכו להסתובב? יש גורמי חוץ שנכנסים להגנים ולבתי הספר. הנושא של בדיקות, גם ביקשנו את הבדיקות, ואני שמחה לשמוע שהיום כן בתקשורת, שכן יינתנו בדיקות לעובדי הוראה. אנחנו דרשנו גם קפסולות. אני רוצה להסביר מה זה הקפסולות. הקפסולות זה קבוצות קטנות עד 20. ומה הכוונה? הקפסולות האלה הם כוונה גם לתלמידים וגם לילדים, כי בגילאים הללו, לא, ובגלל הכמות הילדים, הצפיפות, הן בגנים והן בחיתות, עד 35 ילדים, לא ניתן לשמור מרחק של 2 מטר, אבל... וגם לא עד עם מסכה. והנושא של המיגון, גם מיגון, לא כולם, משרד החינוך וגם משרד האוצר, מתהדרים בזה שהם נתנו מיליונים לרשויות בנושא מיגון. איפה המיליונים בדיוק? אנחנו לא רואים אותם. אין מיגון למורים? אני שוב חזרת ואומרת, יש רשויות שכן נותנים מיגון, יש רשויות שנותנים פחות, ויש רשויות שלא נותנים בכלל. תראו, היינו 3 שבועות בסגר. 3 שבועות. אנשים לא ישבו, לא חשבו על מתווים, לא נתנו אופציות. ריבון העולמים, תמיד במדינה, הכל נשאר עד הרגע האחרון, ובדקה 99 מחליטים, וכשמחליטים, גם רואים שההחלטות שלהם לא ישימות בשטח. מה שאנחנו מבקשים, חברים, תקשיבו לאנשי השטח, תתייצו עם הגננות, תשבו עם הגננות, תשבו עם המנהלים. הרי מי מפעיל, מי ירחוד החנית בימים האלה ובעת המשבר הזה? זה עובדי הוראה, זה המנהלים. כמה כוח אדם חסר לך? לי לא חסר, חסר למערכת. אני שוב חוזרת. אם יהיה צוותי, שוב אני חוזרת ואומרת. אם יחליטו הצוותי, מדובר באלפים. אלפים, צריך לגייס אלפים עד יום ראשון. לא יקרה. לא יהיה צוותי הוראה, תראה, תיקח את כל הגננות המשלימות. הרי גננות משלימות היום מסתובבות בין 4, 5 ואפילו 6 גנים. הם אלה שפוגשות למעשה, למעלה, כמו שאני אמרתי, למעלה בין 250 ל-300 ילדים. אם אתה עכשיו צריך לצמצם להם, ואתה חייב לצמצם להם, כי זה מה שאנחנו דרשנו גם בתחילה. אם היו רק מקשיבים, ריבון העולמים, זה מה שאנחנו אומרים, למי צריך להקשיב? הרי השטח, לצערי, למעלה, מנותקים מהשטח. השטח הוא שמפעיל. אם היו באים, מתייעצים, מקשיבים, נראה, כמו שתומכי הוראה, הרי בתחילה כן אמרו לנו מה צריך, אז אמרנו, צריך כוח עזר, הביאו תומכי הוראה, אותו דבר, ודרשנו שיהיה תומכי הוראה גם בחינוך המיוחד, ודרשנו שיהיה תומכי הוראה גם בגנים, אבל לא הקשיבו לנו. ולכן, נקלעו למצב הזה. מה זה אם עכשיו צופים? צופים בך עכשיו מאות אלפי הורים, והם רוצים לשמוע מיפה בן דוד, האישה החזקה של מערכת החינוך, עבור הילדים שלהם. האם ביום ראשון הם ישלחו את הילדים שלהם לגנים? אני שוב חוזרת ואומרת, את השאלות... מה התשובה? את השאלות, אני...
חוזרת ואומרת, את השאלה, את השאלות האלה צריך להפנות לגורמים הנכונים, עם כל הכבוד. לא תמיד לחפש מי אשם, תמיד אומרים, הסתדרות אשמה, היא זו שמונה. לא, אנחנו לא מונעים. אני לא אומר שכרגע את אשמה. אנחנו רוצים, אני אגיד לך מה אנחנו רוצים. גברת בן דוד, אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. שנייה, נגיד, הרי איך שהדבר הזה מסתובב. נגיד יקבלו החלטה ביום חמישי, כי היום לא יקבלו החלטה. יום חמישי, איך את אומרת? דקה 90. ובאים ואומרים לך, יפה, קדימה. מה את אומרת להם? אני שוב חוזרת ואומרת, אם לא יהיה הנושא של המיגון, הדרישות שאנחנו דרשנו, את הנושא של המיגון, דרך אגב, אנחנו דרשנו עוד דרישה מאוד חשובה, שבערים אדומות צריכים לסגר מוסדות החינוך, לא יעלה על הדעת שמוסדות החינוך ייפתחו בערים אדומות. ועוד דבר, לא יעלה על הדעת שגם יערבבו את הערים האדומות עם הערים הירוקות. הנה עוד דבר. יש צוותי הוראה. ויש סייעות וזה, בוודאי, זזים. בדיוק, יש צוותי הוראה, יש גננות, יש גם מורים, יש גם סייעות. צוותי הוראה שהם פשוט מגיעים לגנים או לבתי הספר. אוקיי, מערים אדומות. מה קורה? מגיעים לערים אדומות, לתוך הערים הירוקות. ואז קורה גם ההפצה. זה מה שגם רבים מראשי הרשויות אמרו. ובלי הדברים האלה, גברתי, יהיה קשה מאוד להפעיל את המערכת, אני חושבת. יהיה קשה מאוד להפעיל את המערכת. במידה והדרישות שלנו לא יענו, אנחנו נאלץ להכריז סכסוך עבודה בנושאים האלה. אם התנאים האלה שלך, יהיה סכסוך. מבחינת של המיגון, מבחינת של הנושא של הערים אדומות. יש לנו דברים שאנחנו רוצים גם בדיקות, שוב, הבדיקות הם כן נענו. אנחנו חושבים שחייבים, תראו, זה לא רק... רגע, סכסוך עבודה המשמעות שלא תפתחו? זה תוך 14 יום, אנחנו נוכל להשבית. אז מה יהיה עכשיו? אבל שוב... יום ראשון, אומרים לך תפתחי. אני שוב... את מכריזה על סכסוך עבודה, ואז מה עושה הגננת ביום ראשון בבוקר? מה עושה עטילה עם הילד שלו ביום ראשון בבוקר? אני אגיד לך מה עושה גננת. בוא תראה עוד דבר שצריך לפתור, אוקיי? גננת עכשיו, נאמר, אני גננת, אומר לי, תבואי בגן יום ראשון, אוקיי? יש לי ילדים קטנים. מה אני אעשה? אני אשאיר את הילדים הקטנים שלי ואני אבוא לגן? בוודאי שלא. זאת אומרת, גם צריך לתת מענה. מתי יקימו את המענה הזה? מתי יקימו את המענה של השמרטפיות לילדים של הגננות? זאת אומרת, הכל מבולבל, הכל בבלבלה אחת גדולה, כן. בטרלול של מערכות, ואין פתרונות. בנתונים הקיימים, המערכת לא יכולה להיפתח ביום ראשון, אלא אם כן ייתנו מענה לכל הבעיות. יש ארבעה תנאים למעשה מרכזיים שאת חייבת אותם. מיגון, צוותי הוראה, קבועים. לא להרבב, בדיוק, לא להרבב בין ערים, והדבר הרביעי, מה זה היה? בדיקות. מענה, בדיקות נענו כבר. יש. אבל הנושא של המעונות, שנושא של שמרטפייה לילדים של הגננות, במידה מבטחו את הגנים. מה אנחנו רוצים בסך הכל? אני רוצה לומר לך, אנחנו כמהים וחפצים ורוצים להחזיר את המערכת, רוצים לעבוד בחיתות, רוצים לעבוד בגנים. אנחנו רק אומרים, חברים, תשמרו על הבריאות של עובדי הוראה ושל התלמידים. אז שוב אני... חברים, אנחנו, יש מדינת חוק. אנחנו לא יכולים להשבית מערכת אם אנחנו למחר. לא מכריזים בוודאי. אוקיי, אז מה זה אומר? מה שיום יעשה, ראשון... אבל אני אגיד לך מה יקרה. רגע, שנייה. אם משרד הבריאות ומשרד החינוך מודיעים לך שביום ראשון פותחים את הגנים, את חייבת, הצוותים שלך חייבים להתייצב. מבחינת החוק הם חייבים להתייצב, אבל אני שוב אומרת, תהיה בעיה קשה מאוד לאותם גננות שלא יהיה מענה לילדים הפרטיים שלהם, ובוודאי בנושא של ערים אדומות, שם אנחנו כמובן דורשים לא לפתוח את מוסדות החינוך. אני רוצה להגיד לך גם שבחלק מהמדינים שישבו איתנו, אז הם שומעים אותנו, ובסוף עושים מה שהם רוצים. זאת אומרת, גם אם אתה מביאים אותך ואומרים, הנה תראו, אנחנו מקשיבים. שוב אני חוזרת ואומרת, תנו את הסמכויות, תנו את הגמישות הניהולית. למנהלי בתי הספר, לגננות, לעובדי הוראה, תאמינו לי, פעם אחת תיתנו לנו, ותראו איזה מתווה יכינו. כי למה? כי צריך לחשוב מחוץ לקופצה. אנחנו נמצאים במצב שהיצירתיות חייבת להיות. לצערי, משרד החינוך מקובע, כמו שאנחנו יודעים, כמו משרדים אחרים, אין יצירתיות, אין חשיבה מחוץ לקופצה. ומי שכן יכול לעשות את זה בצורה הטובה ביותר, זה אנחנו. זה עובדי הוראה והמנהלים. זה בגלל חוסר ההערכות, של המשרדים בנושא הזה. שיבושים ובלגן. ברוכים הבאים למציאות הישראלית. תודה רבה לך, גברתי. תודה רבה לך.